חדשות ספורט, יום שלישי 2 ביולי. כדורגל, היום יהיה חצי גמר הקופה אמריקה. ברזיל תארח את ארגנטינה בשעה 3:30 לפנות בוקר. בלילה בין שלישי לרביעי שידור ספורט אחד בחצי גמר הקופה אמריקה שברזיל היא מארחת הטורניר של הקופה אמריקה 2019. ברבע גמר הקופה אמריקה ברזיל הדיחה את פרגוואי בפנדלים וארגנטינה ניצחה 2-0 את ונצואלה. בלילה בין רביעי לחמישי יהיה חצי גמר הקופה אמריקה השני בנבחרות שלי לפרו. כדורגל. מכבי חיפה תשחק היום במשחק ידידות בהולנד מול הקבוצה הבלגית סנט טרוידן. טניס, טניס. האמריקנית בת ה-15. קורי גאוף הדהימה את ונוס ויליאמס והדיחה אותה. בסיבוב הראשון של וימבלדון יחידים נשים. האמריקנית בת ה-15 הדהימה את ונוס ויליאמס והאמריקנית קורי גאוף הדיחה את ונוס ויליאמס בסיבוב הראשון של וימבלדון עם ניצחון בשתי מערכות 6-4, 6-4, והיא בת 15 כאמור. עד כאן חשבון להתראות.